כילד חיפאי, תמיד ידעתי שצים היא משהו מיוחד. היום, צים היא הבית המקצועי והעתיד שלי. היי כולם, אני אלירן. כשהתחלתי באגף החשבות לפני 6 שנים, זהו את הפוטנציאל והאוריינטציה הדיגיטלית שלי, ובזכותם הגעתי למחלקת יישומים פיננסיים. היום אני מנהל צוות של 10 אנשים מדהימים, ויחד אנו מתפתחים. אנחנו מובילים פיתוח ושדרוג של מערכות ממוחשבות מתקדמות, מנהלים את ההיבטים הפיננסיים של רשת הסוכנויות של צים בכל רחבי העולם, ומשתתפים בהכנת הדוחות הכספיים של החברה. משימות גדולות ושליחות ענקית. אני אוהב את האג'יליות של צים, היכולת להישאר גמישים ולפתור אתגרים ביצירתיות ובמהירות. אצלנו קוראים לזה ה-Z-Factor. גם מחוץ לעבודה אני באנרגיות גבוהות. כושר, טניס, צלילה חופשית. לא בדיוק איש פיננסים טיפוסי. במהלך השנים שאני כאן, המשפחה שלי גם התרחבה. והילדים תמיד גאים לספר לכולם איפה אני עובד. אני שואף לתפקידים בינלאומיים ויודע שיש לאן להתפתח. כל יום אנחנו יוצרים משהו גדול, יחד. קוראים לי אלירן, ויש לי את ה-Z-Factor. ולכם?